דוקטור ברק, הבטחנו סדר בארון התרופות. כן, הגיע הזמן לעשות סדר בארון התרופות, וננצל את ההזדמנות כדי להגיד מה לא לשמור בארון התרופות. אני חושב שלא רק בפסח, צריך יותר מאשר פעם בשנה, לקחת את התרופות ולזרוק. ולזרוק בראש ובראשונה דברים שחייבים להיות סטרילים בעת השימוש שלהם. הכוונה היא לטיפות עיניים שחייבות תמיד להיות סטריליות. זאת אומרת, אם אני פותחת טיפות עיניים... תזרקי אותן. אחרי כמה זמן? אחרי המחלה הנוכחית שבעטייה קיבלת את הטיפות. להעיף אותם. להעיף אותם. אני חושב שדברים ש... בכלל, דברים שאמורים להיות סטריליים הם דברים שנכנסים לתוך העיניים, לתוך מערכת הנשימה. אני חושב שזה לא אסתטי לשמור טיפות אף מפציינט לפציינט ודברים כאלה, אז בוודאי גם אותם נזרוק. משאפים שאתה לוקח באופן קבוע, אז כמובן תשאיר אותם. מה, טיפות אף יכולות להתקלקל? אני מדברת על עצמי. הם לא אמורות להתקלקל, ואם הם שלך ואת לא תביאי אותם, זה בסדר. אבל אני מציע לנקות אותם לפני האריזה, לנקות אותם, למרות שווירוסים לא אמורים לחיות יותר משהו שעות ספורות על פני הפלסטיק, יכול להיות סימביוזה, ותלוי מה החומרים שמכילים. אבל בואי נדבר בעיקר על נושא של סירופים וכדורים ומשכות. בדרך כלל, בקופסה של המשכות כתוב, צריך לחפש את זה טוב, אבל כתוב עד מתי מותר להשתמש. כאן כתוב למשל עד ספטמבר 2003. למי אני מראה את זה? כן. ואכן, כאשר אתה פותח, אז גם כתוב לך כאן בקצה, כתוב לך אותו דבר. אבל, כיוון שאנחנו הרי חסכנים, ואנחנו עושים קווצ'ים, מגיע רגע מסוים שבו המשכה נראית ככה. ואז אתה לא יודע ממתי היא. ולכן אני מציע שאו לשמור על האריזה המקורית, או לזרוק את זה. לא לשמור דברים שכאלה. בכלל, כשיש ספק לזרוק. כשיש ספק לזרוק. משחה יכולה לשמר... היא יכולה לגרום ממש נזק? לא, אבל היא לא יעילה, וחבל פשוט שתשים אותה. לגבי סירופים, סירופים שהם ללא סוכר, זו דוגמה של סירופ ללא סוכר, גם כשפתחת אותו הוא לא יתסוס ולא יצמחו בו כל מיני דברים, ולכן עקרונית ניתן לשמור עליו פרק זמן סביר, מספר שבועות, אני אומר... שבועות? מספר לא שבועות, עונה. עונה. מספר שבועות, לא נגיד כמה שבועות. כן. לעומת זאת, על חלק מהסירופים לא כתוב שהם לא מכילים סוכר. כאן יש ציור יפה מאוד של דבש, ואכן כתוב כאן שזה מכיל דבש טבעי. יש להניח שאם זה מכיל דבש טבעי, יש פה מספיק חומר מזון לחיידקים כדי לתסוס. הסירופ שכזה, גם אם הוא תקף עד אוקטובר 2006, הכוונה היא הוא תקף אם לא פתחת אותו. את זה פתחנו במשפחה, השתמשנו, זה לא צריך לבדוק. כדורים, אז למשל, דבר שכזה, אלו כדורים שהתקלף הצטלה, איפה שהיה כתוב, הפתק, איפה שהיה כתוב, לזרוק, לא לשמור. אם אתה לא יודע... לא יודע. עכשיו, פה למשל, כתוב, בקופסה המקורית, אגב, היה כתוב על הקופסה, פה כתוב בצד, צריך קצת להתאמץ, אני בגיל שלי כבר לא כל כך רואה, אבל כתוב שזה תקף עד יוני 2004, אבל אם אתה לא בטוח, למשל גם פה, אם אתה לא בטוח, תזרוק. אגב, זה הבאתי מחוץ לארץ, שמה מחויבים היצרנים על כל כדור וכדור לכתוב את ה-expiry date, את התאריך, ואז גם אם אתה לקחת כדור בודד אחד ושמת אותו במקום אחר, תמיד תדע במה המדובר. יש תכשירים טבעיים שהם לא תרופה, ואני אמור לא לדבר עליהם, אולי שי היה צריך לדבר עליהם, אבל שבעיניי כרופא יש להם סכנה אחת, והיא שהתאריך האחרון לשימוש הוא על פתקית, ולא מוטבע על הקופסה. והפתקית הזאת יכולה לעוף, ואז אתה נשאר בלי לדעת עד מתי מותר להשתמש. עכשיו, בנושא של פסח, שזה יותר חשוב, רוב קופות החולים יש להם שירותים שמי ששומר על כשרות בפסח יכול לקבל או חוברת שכזו או להתקשר, או להתקשר אל המוקדים של קופות החולים. מה יכול להיות חמץ בתרופה? אז יש היתר של הרבנים, אני קטונתי, יש רב אחר כן. כך. יש היתר של הרבנים למרות שעל פי ההלכה זה כביכול לא היה צריך להיות מותר, שכל דבר חיצוני מותר לפסח. משכות, טיפות לעיניים, לאוזניים וכולי. לגבי תרופות, כדורים רובם ככולם הם כשרים, אלא עם העטיפה, הבאתי בכוונה דוגמה, העטיפה כאן עשויה מאיזשהו חומר סוכרי, והתרופה הזאת למשל לא כשרה לפסח, כי הסוכר עצמו לא כשר לפסח. ולגבי הסירופים... אז אמרת שאפשר לצלצל... אפשר להתקשר לקופות החולים, אני חתמתי שאני לא אגיד שם של קופות החולים, אבל יש בקופות החולים למיניהן, הנה הסתרתי,
מספרי טלפון ואפשר לדבר עם הרופא, ובשירותים של ללא הפסקה של כל הקופות ניתן לברר ספציפית, להגיד, יש לי את התרופה X. לא בשירותים, כאחד השירותים. אחד השירותים. כן. יש לי את התרופה X שקיבלתי אותה, האם היא קשרה אותה? אני רוצה להעביר לך שאלות. נדה, בוקר טוב. נדה? כן. בוקר טוב. בוקר אור. לדה? כן, אני רציתי לשאול בבקשה שאלה. הילד נולד אצלי עם שיעול, ואומרים שזה סטרידוקונטינשן. אבל עשינו את כל הטיפולים ואת כל הבדיקות, ופשוט הילד לא מפסיק להשתעל. זה שיעול כלב כזה מאוד קשה חורק. אוקיי, אני אסביר קודם כל לאלו שלא מכירים. מדובר במה שנקרא סטרידור מולד או קונג'ניטל סטרידור. יש סיבות רציניות ויש סיבות לא רציניות לדבר הזה. סיבות רציניות יכולות להיות למשל כלי דם, אשר מבחינת המבנה שלו, כלי הדם שמספק את הדם ליד, עובר מאחורי הקנה ולוחץ על הקנה. ברגע שהקנה לחוץ, הוא משמיע צליל כאשר נושמים בו. זאת סיבה רצינית. לעומת זאת, יש סיבות לא רציניות, שזה חוסר בשלות של הסחוס של הקנה. הסחוס בנוי כך, הקנה בנוי כך שיש לו סחוס, סחוס, סחוס ושריר. אם החיבור של הסחוס הוא לא בשל, יש תמת לפעמים בהעברת הנשימה. זה נקרא congenital stridor. זה, הסכנה הגדולה ביותר זה שההורים יקבלו התקף לב, כיוון שזה מאוד מפחיד. זה צליל נוראי, ואני חושב שיותר צריך לפחד כאשר הוא מפסיק להישמע, בגלל שאז אתה צריך לרוץ אל הילד. מדובר בתופעה אשר חולפת מאליה. ברגע שילד יתבגר והסחוס יהיה יותר בשל, כל התופעה הזאת תיעלם. זה עניין של קוטר קריטי, שכאשר הקוטר הוא כזה, זה משמיע צפצוף. ועוד לדע, 2 מילימטר זה יגיע זה אותך? כן, השאלה, אני רוצה לדעת אם יש איזושהי עצה. מה לעשות כשהוא משתעל? כן. יש תנוחות מסוימות שבהן התמת הוא יותר, הוא פחות משמעותי, ולכן הילד נושם יותר טוב. כדאי להשתמש במכשיר עדים קרים כדי שהאוויר הננשם יהיה יותר לח ויהיה יותר קל לנשום. כדאי להימנע ממזהמים למיניהם סביבתיים, שעליהם חלק דיבר שי לפני כמה דקות. זה פחות או יותר, והרבה סבלנות כי זה יעזור. תודה רבה. תודה וחג שמח. שרון, כן. בוקר טוב לך. בוקר טוב. כן. אני יודעת שיש קשר בין הולדת פג לבעיות של קשב וריכוז ובעיות התנהגות בעתיד. רציתי לדעת מדוע. לא שמעתי עוד פעם. האם יש קשר בין פג לבעיות של קשב וריכוז, והיא רוצה לדעת על מה מדובר? סטטיסטית, ואני לא מדבר על פג מסוים, אבל סטטיסטית, ככל שילד הוא יותר פג, הוא נולד יותר מוקדם, כך תיתכנה יותר בעיות נוירולוגיות, מה שנקרא... אני שומעת שהוא לא מקשיב לך עכשיו, למשל. תינוק, למשל. כן. בעיות נוירולוגיות, מה שנקרא בז'רגון הרפואי, בעיות נוירולוגיות מינוריות, שזה יכול להיות בעיות בלימוד, קשב וריכוז, התנהגות אימפולסיבית. הדברים האלה הם, זאת קומפוננטה אחת במכלול של קומפוננטה בעיות. קומפוננטה זה מרכיב. מרכיב אחד, סליחה. מרכיב אחד בתור, בתוך סך המרכיבים, ולכן נכון שהסכנה או הסיכוי שלפג תהיינה בעיות בלימוד יותר גדול מאשר ילד שנולד במועד. כך כתוב בספרות, אבל אני מכיר ילדים שנולדו במועד ואי אפשר להסתדר איתם, ועם פגים שהם מתנהגים למופת. ויש אפשרות לדעת את זה מגיל כזה, או שזה צריך לחכות? מטבע הדברים, כדי לדעת אם ילד יכול להקשיב בלימודים, צריך לחכות שיגיע ללימודים. אתה יכול לעשות בדיקה נוירולוגית ולראות ילדים שהם, מה שנקרא ג'יטרי בייבי, ילד שהוא עצבני, אתה יכול לחשוב או לצפות שכך תהיה התנהגות שלו בעתיד. אבל יש גם קומפוננטה, מרכיב, סליחה. יש גם מרכיב, אני לאט לאט אלמד את המילה הזאת, יש גם מרכיב של אופי, של הטמפרמנט של הילד. יש ילדים שהטמפרמנט שלהם הוא כזה שהם קופצניים, ולכן אתה לא יכול להבדיל בין זה לבין זה, לכן אי אפשר לדעת מראש מה יהיה. חג שמח. ריבה, בוקר טוב. בוקר טוב, ריבה. רק רגע. הלו? כן, ריבה. כן, כן. בוקר טוב לך. בוקר טוב. כן. הלו? כן. שלום. שלום. הייתי רוצה לשאול את דוקטור ברק בנוגע קצת כמה דברים על אסתמה של האור. אסתמה של האור זאת
זה משפט שאותי, אני לא אוהב אותו. אסתמה זאת מילה יוונית שפירושה קוצר נשימה. אז להגיד קוצר נשימה של האור זה באמת לא לעניין. הכוונה היא חלק מתוך אותו משולש. אנשים שיש להם נטייה לאלרגיות, מה שנקרא אטופיה, יש להם שלושה ביטויים עיקריים, שזה אסתמה, בעיות באור, ונזלת אלרגית או דלקת עיניים אלרגית. כיוון שמדובר בחלק מאותו המשולש, מאותה הטריאדה, חלק מהטיפולים שעוזרים לאסתמה עוזרים גם לאסתמה של האור. הטיפול באקזמה, שזה בעצם השם, או אטופיק דרמטיטיס, הדלקת אור אטופית של האור, הוא טיפול שכולל לשמור על ניקיון האור, לשמור על שמנוניות האור, במצבים שבהם זה מתעורר לתת משכות עם סטרואידים שזה עוזר. כיום יש תרופה חדשה, יצאה בארץ לא מכבר, מתחרה כבר הולך להוציא בחודש הבא אותו דבר אבל בשם אחר. מדובר באימונומודולטור, תרופה אשר משנה את התגובה האימונית שגורמת לדרמטיטיס הזאת, לדלקת, וצופים עתיד גדול לתרופה הזאת, כי סוף סוף לא יהיה צורך בשימוש בסטרואידים. דוקטור ברק, וגם לאחיבה, תודה. חג שמח. חג שמח. חג שמח, חג שמח מאוד.